מצטרף אלינו גיורא זלץ, ראש מועצה אזורית גליל עליון, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתם בחזית, אין מה לומר, כבר כל כך הרבה זמן, וכל שבוע זה הולך ומחמיר. אתה יודע מה, אני אתחיל איתך בשאלה ששאלתי קודם את פרשננו לעניין הצבא וביטחון. בהנחה שישראל פותחת במהלך יותר עצים מול חיזבאללה, האם ברור לכם מה קורה אצלכם במועצה מבחינת הערכות שהיא עוד יותר קשה, לתגובה עוד יותר קשה ממה שיש עכשיו? מבחינת פיקוד העורף, רשויות החירום הלאומיות? אנחנו לא יותר מוכנים מאשר לפני שנה ולפני 5 ו-6 שנים לצערי הרב. כל נושא ההכנות של העורף, הניגון של העורף, לפחות בצפון שאותו אני מכיר, הוא כבר תקוע הרבה מאוד שנים. יחד עם זה, בהנחה שכמו שאת שאלת, אם יהיה אירוע צבאי, אני מניח שאנחנו גם ערוכים וגם כנראה לא היחידים שנספוג את מה שהחיזבאללה יעשה. לכן השאלה היא פחות כלפינו, היא כלפי כל המדינה וכלפי הצבא. אני רוצה להדגיש שאני חושב שהפצצות של תשתיות, של מבנים, הרג בכירים, הרג מחבלים בכלל, חשוב ככל שיהיו, אלו אמצעים שבהחלט מי שאחראי יכול להחליט אם להשתמש בהם כן או לא, אבל זאת לא מטרה וזו לא אסטרטגיה. מה שחסר היום בצפון, זה המטרה, זאת האסטרטגיה, מה רוצים. המבצע הצבאי זה לא מטרה, זה אמצעי. המשימה, המטרה, צריכה להיות מה שכתוב לי על החולצה. בהקשר הזה, גם מדינת ישראל וגם צבא הגנה לישראל, נכון להיום, נכשלים. צריך לומר שהצבא פועל, אנחנו רואים ושומעים כל יום וכל לילה, אבל במבחן התוצאה, נכון להיום, לאורך ציר הזמן, פעילות החיזבאללה הולכת ומתגברת, הם יורים יותר טילים, שולחים יותר כתב"מים, יותר משוכללים, יותר מסוכנים, יותר רחוק. ותחושת הביטחון, 10 ימים לפני שנת הלימודים שאמורה להתחיל, תחושת הביטחון ורמת הביטחון בצפון היא נמוכה יותר מאשר הייתה החל מהחודש השני למלחמה. אוקיי, אז גיורא, אני שואלת, מה אתה חושב שצריך לקרות כדי שבסופו של דבר מה שכתוב לך על החולצה יקרה? אני לא רוצה להגיד איך לעשות את הדברים, חסר לי גם המידע וגם את האחריות לומר אם זה במבצע או בהסכם או בהסדר או בכל מיני צורות אחרות. מה שאני כן יכול לומר, שכנראה את ההזדמנות למוטט באופן משמעותי את יכולת החיזבאללה, קצת פספסנו, זה אולי היה רלוונטי בשבועות הראשונים, היום אני לא בטוח זה רלוונטי, ולכן לשאלתך, מה שצריך להיות כמטרות צבאיות מוגדרות, זה את חיסול האפשרות לירי טילים מכינון ישיר, חיסול האפשרות לחדירת מחבלים, וחשוב מהכל שהאחריות, לא בהכרח נוכחות, אבל האחריות מצפון לגדר, על כך שהחיזבאללה לא יתקרבו לגדר ולא יפעלו שמה, היא תהיה על צהל ועל מדינת ישראל. אז אם ככה אני לא מבינה, גיורא, איך אתה אומר שהסדר יוכל להביא לזה? אתה אומר, אני לא יודע אם הסדר או מלחמה, אז אני אומרת, איך אתה עוד מאמין בהסדר? אני לא אמרתי שיכול או לא יכול, אבל אני כרגע ראש מועצה אזורית גליל עליון, אני לא ראש ממשלת ישראל ואני גם לא הרמטכ"ל. ולכן קטונתי, ואני גם לא מכיר את כל הנתונים, להגיד מה צריך ואיך צריך. אני אומר למה צריך להגיע, ואפשר להגיע בכל מיני צורות, וחלק מהם גם עושים היום, אפשר להגיע למה שאני אומר, לפחות לזה, למניעת ירי טילים מכינון ישיר, למניעת אפשרות לחדירת מחבלים, ולזה שאחריות מצפון לגבול, ברצועה כזאת או אחרת, על כך שהחיזבאללה לא יתקרבו, תהיה על צהל ועל מדינת ישראל. זה אומר שצריך לחזור לדרום לבנון. זה לא אמרתי, הדגשתי את האחריות, לא נכיחות, אני רוצה להיכנס כרגע לפרטים. זה מה שאתה אומר, אני מסכימה איתך, אבל זה מה שאתה אומר. אני אמרתי שהאחריות על כך שהחיזבאללה לא יוכל להתקרב לגדר ולא יוכל לפעול באזור הזה, בטווח קילומטרים שלה ויוחלט, האחריות צריכה להיות על צהל. אם המשמעות שצריך להיות שמה, נהיה שמה. נכון. אני לא בטוח זאת המשמעות, אבל אני חושב שזאת שעדת את המטרות, שם צריך להיות, ועוד משהו חשוב מאוד, גיורא, שאסור סתם, לפספס. אני בהערכה גדולה שואלת אותך, כי אני באמת מעריכה אותך ואת העמידה שלכם ואת ההובלה שלך של המועצה. למה אתה חושש להגיד את זה? למה אתה חושש להגיד, כן, ישראל צריכה להיות בדרום לבנון, כי אם אנחנו לא נהיה שם, חיזבאללה יהיה שם. אני לא חושש להגיד שום דבר, אני גם לא חושש להגיד שצריך לשלוח מטוסים ולהפסיס את ביירות. זה לא עניין של חושש או לא חושש. אני לא חושב שאני יודע כל מי שלהגיד אם זה כן נכון או לא נכון, ואני חושב בזהירות אני אגיד שיש כל מיני מצעים איך להגיע לזה, כמו למשל
ההרתעה שאותה כבר איבדנו לפני הרבה מאוד שנים. לכן זה לא אני שחושש או לא חושש. אני חושב שלא מתפקידי להגיד איך לעשות את הדברים, אני מתפקידי כאחראי לאזרחים, אני חייב להגיד פה מילה טובה מאוד לתושבי הגליל ולתושבי הגולן, על העמידה שלהם בעשרה חודשים האלו, גם אלה שהתפנו וגם אלה שנשארו, באמת כל הכבוד. יחד עם זה המשימה שלי היא לראות איך יש לנו לדאוג שהאזרחים האלה, אלה שהתפנו יוכלו לחזור, ואלה שכאן יוכלו לחיות כאן. לכן לא תפקידי להגיד איך הצבא יפעל, מה המדינה צריכה לעשות, תפקידי לומר מה אני חושב, וזה מה ששאלת אותי, מה אני חושב שצריך להיעשות בשביל שהתושבים יוכלו לחזור. אז כן, צריך לתת רמת ביטחון סבירה, אמרתי מה זה אומר, וצריך גם לייצר תוכנית כלכלית משמעותית, כך שנוכל לחיות פה, כי זה לא רק הביטחון. הביטחון זה גם הכלכלה, זה גם החינוך, זה גם הרווחה. בכל הנושאים האלה, אנחנו כבר הרבה מאוד שנים, אנחנו לא על השולחן של הממשלה, אבל גם בעשרה חודשים וחצי האחרונים, ולכן אפשר לתת ביטחון ברמה מספיק טובה, אפשר לתת תוכנית כלכלית טובה, אבל צריך לקחת אחריות, צריך לקבל החלטות ולומר אותן. מבצע צבאי, הפצצה, חיסול בכירים, אלו אמצעים, אלו לא מטרות. והמטרות הן, כמו שאתה אומר, חיסול האפשרות לירות לכיווננו וחיסול אפשרות של חדירת מחבלים. שני הדברים האלה, אני מקווה מאוד שהם יימצאו על השולחן של מקבלי ההחלטות הלילה בדיון של הקבינט. תודה רבה שהיית איתנו, גיורא. לא לשכוח את האחריות מצפון לגדר, שהם לא יוכלו לעשות שום מה שהם רוצים. זה מאוד חשוב. תודה לכם. תודה לך.